המקומות שבהם היית, עולמות שראית וגילית, כל השאלות שבדרך שאלת, לפעמים לא העזת לגלות. אורות מהבבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי, קולות מזמן אחר, הלב אומר להתעורר מהר. כל הדרכים נפתחות לפניך, מתגלות מול עיניך בחייך, כל התהיות נעלמות ברגע, ועכשיו ברור מה חשוב ומה פחות. אורות מהבבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי, קולות מזמן אחר, הלב אומר להתעורר מהר. כל הזיכרונות, הדמעות שבכית, שניקו את פניך מהתום, כל החוויות שהצימו את ימיך, שדירו שינה מעיניך בלילות. אורות מהבבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי, קולות מזמן אחר, הלב אומר להתעורר מהר. אורות מהבבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי, קולות מזמן אחר, הלב אומר להתעורר מהר. אני, את ואני, כן, כמו ברק ורעם עד קצרי הים. את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מן העולם. שנינו יום ולילה סובבים ללא ראות, זה מזה באים וזה אל זה שבים. מוציאי הקשת עוד נקשור ענן וחוט, ונאמר לו שמע באים ימים טובים. את ואני, את ואני, כן, כמו ברק ורעם עד קצרי הים. את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מן העולם. מוציאי הקשת עוד נקשור ענן בחוט, ונאמר לו שמע באים ימים טובים. את ואני, את ואני, כן, כמו ברק ורעם עד קצרי הים. את ואני, כן, זה נשמע חזק יותר מן העולם. את ואני, את ואני. קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות,
של אמונה, מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות לאט נמחקת, מנגינות פשוטות זוחלות מהחלום, ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט. מתנות קטנות, מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות. מישהו שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שאין. טוב אפרים, מזל טוב, מזל טוב לאפרים. 3, 4 3, 4 שלוש בקטע שזה עם מילה. 3, רגע, דני שנייה 3, 4 לאפרים, אוקיי, לאפרים היקר, עד 120, היום יום הולדת, 60. לאפרים, היקר, לאפרים היקר, מזל אנחנו אני אוהב אותך יום הולדת שמח עד 120, שיהיה לאפרים היקר דורון רוצה להגיד לך מזל טוב עד 120 ואני אוהב אותך. יפה. מאוד. אני צריכה להמשיך אותו. שתזכה בפיס. Happy מה שיהיה בראש, מה שיהיה בראש. Happy birthday to you. Happy תגיד, אני אומרת לאפרים היקר. לאפרים. היקר שלנו. הגעת לגיל שאפשר להתחיל... מה? לספור. הגעת לגיל שאפשר להתחיל לספור אחורה. בגלל זה עושים. אפרים היקר, התכנסנו כאן, עכשיו אנחנו מתפזרים. לאפרים היקר, כולם רוצים לברך אותך. תתחיל אבל. יאללה שיאללה. אני אוהב אותך. ביי. שתישאר לך שמחת חיים. אנחנו אוהבים אותך. תסתכל על נטע. מזל טוב אפרים. עכשיו לא, אבל תלכי. מזל טוב אפרים. מזל טוב אפרים. מזל טוב אפרים. אפרים אתה שולט. אפרים השולט. עד 120. מזל טוב. מזל טוב אפרים. מזל טוב אחי היקר. אפרים היקר, מאילת אנחנו מאחלים לך הרבה מזל טוב,
ולא סתם ירדנו לאילת, כי ידענו שאתה בן אדם שיודע ליהנות ויודע להעריך הנאה, אז ירדנו לברך אותך במקום של כיף. אז שיהיה לך הרבה מזל טוב, תמשיך ליהנות מהחיים, אתה דוד לתפארת, אוהבים אותך. מזל טוב אפרים. מזל טוב אפרים. מזל טוב אפרים. מזל טוב אפרים. אנחנו בצריף של בן גוריון. בספרייה, הנה, תראה. בספרייה. תראה עם הספרייה. אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב. נשיקות. תן נשיקה. אפרים, כשמגיעים לגיל 60, מביטים אחורה לעבר ארוך ומאוד מרשים, וקדימה לעתיד מבטיח עם ימים מרגשים. לכבוד יום הולדתך ה-60, אנו משפחת פישלר מאחלים, שיהיה לך זמן פנוי לילדים ולנכדים, שתמשיך להיות קשוב לדברים המיוחדים, שתמשיך להיות אהוב על כולם, ולנו אנו מאחלים שנמשיך ליהנות מדוד מיוחד במינו, עם עוד שנים רבות, אוהבים אותך. הבוקר יקיצה טבעית, כמה של התעמלות וכושר, סלים ביצה קשה, קפה מתי במיטה, כך הוא מתחיל את הבוקר. נשיקה לאתי ויאללה לחנות, סטודיו אולפני ציור אפרים, כל הלקוחות, תמונות ומצלמות, ובין לבין גם צילומי פספורט. את העבודה הוא חי, אוהב כל דקה, בחנות הכל פועל בקצב, קצב, עוד מחירה ודי, לעשות ברק, זהו סוף היום, לא אצל אפי, אפי, סין, רומניה, תאילנד, גרמניה, וייטנאם, אפרים קורס נוסע, גם נוסע. חודש ללא חול, זה לא נראה רגיל, סופש בתל אביב קובע. תנו לו את הנופש, תנו את הטרקים, יש לו זרם והרבה אנרגיה. ללכת בשדרות, טרקים וחופים, פאבים, מסעדות, מועדונים. את החופש חיים, הכל דקה, מלא בשמחה פעים, אתי, אתי, אולי הוא בן 60, אך ממש לא רואים, אותך מעריצים כולנו, לנו, הנכדים פה בטירוף עליך, לקפוץ להשתולל וסתם להתחבק, הכל מותר קדימה לשחק. אלוף הבדיחות, הסיפורים והחידות, והקהל בדרך כלל מריע. אבא חם, סבא וגם דוד, אוהבים אותך מאוד מאוד. אם לחוגגים 60 זה רק הגיל, למעשה צעיר מהר בקצב, קצב, התכנסנו כאן כולם לכבודך, חוגגים לך 60 בקצב, קצב,